מזרן, שאתן בשלב הזה כבר יודעות שזה איפה שהרצועה. בואו תהיו היום בנות עם הרגליים בפילאטיס בי. במרכז המזרן, עקבים במגע, ברכיים בעונות בנפרד. הרימו את הידיים למנח הג'יני, לחצו את המה ימין מעל המה שמאל. תשימו את כף יד על מרפק, מרפק על כף יד, ותלחצו המה על המה, כשאתן נושמות וצומחות לגובה. קחו את כל האוויר פנימה דרך האף, תרימו את הקודקוד למעלה דרך התקרה. בהוצאת האוויר, רגע תתארחו קצת יותר, תאספו את הבטן ותנו לעצם הזנב קצת להתגלגל אחורה. קחו שנייה את הידיים, אפילו כולן, שימו את יד ימין על האגן מקדימה, את יד שמאל על הגב מאחור על הסקרום, וקחו המון אוויר. עם הוצאת האוויר תאריכו את עצם הזנב כלפי מטה. תשתמשו ביד ימין להרים את הבטן עוד יותר פנימה ולמעלה. אז אני רוצה יד פה ויד פה. So getting that action of you're scooping the abdominals in and up. תמשיכו את הפעולה הזאת שאתם מחזירות שוב המה על המה. פעם שימו כבר את שמאל על ימין. תצמחו לגובה ובהוצאת אוויר הבאה תתחילו עם סקווט, לחפוף את הברכיים. באיזשהו שלב תתחילו לעגל את הגב כשצריך כדי להביא את הסנטר לחזה מבט לפופיק, which is your first stomach massage, and then put your sit bones on the mat. מניחות את הידיים על המזרן לצידי האגן, מרימות את הטוסיק באוויר למנח הטייבל שנכיר גם בהמשך על הכיסא, ולוקחות את הטוסיק אחורה, שאחר שהוא ממורכז על המזרן. מיישרות את הרגליים ונשכבות על הגב, ידיים מתארכות לצידי הגוף, אז איפה שהם נחתו, הם יכולות להישאר, because that's where they are, so you are centered. רגליים צמודות, אקטיביות, חובקות את קו האמצע, והיום עם הנשימה, ממש מה שהתחלנו אותם על הקשתות, קחו אוויר דרך האף שאתם שולחות ידיים למעלה דרך התקרה, ובהוצאת אוויר שלחו את ידיים אחורה, לכיוון האוזניים, כל עוד הצלעות נשארות בתוך המזרן. מלאו את הצלעות האחוריות אל המזרן. אינהל, ידיים חוזרות לתקרה, פלאג אין, ורק הידיים נוחתות חזרה לצידי הגוף. כל אלה שאוהבות לעשות רוטציות בזרועות, אנא יימנעו מכך. קחו אוויר ידיים עולות למעלה דרך התקרה, פנים כף היד נשאר קדימה, כך שכשהן עולות דרך התקרה, פנים כף היד עכשיו מסתכל מעלה. צלעות עדידי למזרן, רגליים צמודות. עוד אחד כזה, inhale, הידיים עולות, exhale, ribs down, and כשהידיים לוחצות על המזרן, גם הצלעות והכתפיים נשארות בתוך המזרן, גם וגם וגם וגם. Last one, inhale, reach the arms up, reach the arms back, exhale, שם הצלעות למזרן, רגליים צמודות, זה החלק שזה נראה טוב. Now this is going to peel you up into your 100. ידיים עולות לפלאג אין, באקסל גלגלו את עצמכם עד הצלע הראשונה, אפ למעלה, מי שיכולה רגליים כבר מרחפות, and begin to pump, go inhale, 2, 4, 5, exhale, 2, 4, 5. בשלב הזה בנות אני מזכירה לכם, אתן צריכות לדעת מה זה הצלע הראשונה שלכם. אז כל מי שעולה יותר מדי, תחזירו את עצמכם לנקודה של הצלע הראשונה, וכל מי שעלתה פחות מדי, אולי זה עדיין לא מתאפשר, maybe push your legs a little lower or a little higher, תמצאו את הזווית הנכונה של הרגליים, שתוכל להרים אתכם עד לצלע הראשונה. So the bottom rib is pushing the mat, ידיים מעל הירכיים, בואו נמשיך לפמפם בנות, כאשר יד ימין מעל יד שמאל. כף על כף, so you never touch your thighs. Inhale in, 2, 4, 5, open up your chest, 2, 4, 5, סט אחרון להפך בין הידיים, and in, 2, 4, 5, and out, 2, 4, 5, להישאר, לפתוח את הידיים לרוחב הכתפיים, פאוז ורגע להעמיק. עוד בטן פנימה ולמעלה, and then roll all the way up לישיבה, להשריש את הרגליים לתוך הרצועה של המזרן, for your roll ups. רגליים צמודות ביחד ובפלקס, שימו את הידיים על המזרן לצידי הגוף, ובשליטה, איזה כיף לך, שכולם יתפשטו ביחד, חולה על זה. שימו את הידיים על המזרן, and push your hands down into the mat כדי לפרוס את הגב לתוך המזרן. סילבוש, תנסי לעשות מה שאני אומרת. לשים את הידיים על המזרן לצידי הגוף, שתוכלו ללחוץ את הידיים כלפי מטה, כדי להפריד בין החוליות בדרך למזרן. אם אני מבקשת לעשות משהו, יש לזה תמיד סיבה. Okay? In the future we will learn the rowing series. We will learn the boomerang. אם אתם לא יודעים איך ללחוץ את הידיים בתוך המזרן, we cannot progress. Okay? ידיים עולות אל התקרה. Reach out and back, צלעות לתוך המזרן הדידוש, as you inhale, exhale, ידיים עולות חזרה לתקרה, plug in and roll up. מזכירה לכם, אין רעש ברצועות. הרצועה כל הזמן נמשכת פנימה ולמעלה לתוך הבטן. Find your elephant, ראש פנימה אנוש. לקחת אוויר, גלגלו זנב אחורה, קדימה, כדי לגלגל את הגב אחורה. חוליה שכמות למטה על הגב ליבי, גם סילביה, גם נוי, כולם שכמות על הגב. לקחת אוויר, ידיים נשלחות אחורה לקו האוזניים, ribs into the mat, inhale, ידיים עולות, plug in and curl up.
חוליה, חוליה, pull that strap, תשאיר את העיניים מול הכתפיים, don't let your arms drop. הראש נכנס פנימה, בטן פנימה, ולמעלה, שכמות כולן על הגב. או תמרי שכמות למטה. קחו אוויר, גלגלו זנב, ולהוציא אוויר. squeeze in. הירכיים נושקות, השוקיים נושקות, בשאיפה גם העקבים נושקים פעם אחרונה. inhale, reach out and back. and exhale, ידיים עולות לתקרה, plug in. למשוך את הרצועה לתוך הבטן, והפלאג אין מזכיר לנו כל הזמן למשוך את השכמות למטה על הגב. למשוך את הרצועה על גב הגולדידוש לתוך הבטן, בטן אחורה ולמעלה, כתפיים בנות רחוקות מהאוזניים, חוזרות בשליטה לשכב על הגב, בשבילו one leg circle, הידיים נוחתות לצידי הגוף, ממש בצמוד לגוף, כשהרגל הימין באה בסינגל לג פול אל החזה, בפוינט אל התקרה, בלי רעש של הרצועות, and 3 circles only, יש לכם אל הפרצוף, circle down, around, up and cross, צלעות בתוך המזרן. אז הגודל של המעגל תלוי היציבה של האגן, בדיוק כמו שעשינו עם הקשת. אז הייתי מקטינה סילביית המעגל המון. אני מסתכלת רק על זה. I need this not to move. pull the strap, push, בדיוק לתוך הבטן, מהממת. צלעות לתוך המזרן, כתפיים בתוך המזרן, אחרי 3 ו3, סינגל לג פול, הברך חוזרת על החזה. and change your legs, להשחיל אותה לתוך הרצועה, היא מתחלפת בשנייה, לשמור מתח על הרצועה, ושוב כמה שפחות רעש, מעיד על כמה שיותר שליטה, into the other side, 3 מעגלים לכל כיוון. כשיהיו 3 ו3, אפשר להאריך את הרגל מטה אל המזרן, גם רגל ימין יוצאת מהמזרן, תשלחו את הידיים אחורה, בלי הרצועה, פעם שהידיים מתוחות לאחור, הרגליים מתוחות בפוינט על המזרן, because there is no strap, צלעות במזרן עלה, ואז להתקפל אל ה-rolling back, להתקפל אל הכדור. roll up and fold into a ball. עם התחת כרגע על הרפורמר, בגלל הפרופורציות פה של המזרן, קחו את הישבן כולן אחורה, שיהיו על המזרנים, פוינט חזק ברגליים, and rock and roll. מתחילות להתגלגל אחורה, בשלב הזה אפשר להתגלגל עד לכתפיים, ו-up למעלה בלנס. קחו אוויר למעלה כשאתם בבלנס, דקל ממש פוינט אם את יכולה, ו-exhale בגלגול, לקחת אוויר למעלה, להוציא אוויר להתגלגל ולחזור שירה לפוינט חזק, עקבים ביחד אל התחת. תחשבו על הדאבל לג קיק שתכף קורה, העקבים באים כל הזמן אל הישבנים. בפעם הבאה נשארות בבלנס, תחזיקו את הכדור. ובמנח של כדור קטן, with a roll back, תשאירו את העקבים לישבנים, שאתם מתגלגלות עד לצלע הראשונה בלבד, ברכיים עדיין על האוזניים, טוסי כבד, זה כבר משתפר נהדרות, for your single leg stretch, ובפלואו you go switch and switch and switch and switch. המרפקים כולן, הציד השכמות למטה על הגב. שימו לב אם המשקל מתענן מצד לצד, it's about stability. יציבות עמוד השדרה מגיעה מהיציבות של האגנים. הגובה נשאר מהחוזק של הבטן, אז pull your abdominals in and up. double leg stretch. תוציאו אוויר ביחד בנות על 3, 2, 1. בלקיחת אוויר, למתוח ידיים לאוזניים, רגליים נשארות ישרות לפנים. השאירו שם את הרגליים, ותוציאו אוויר בסיבוב, תביאו את הידיים מקבילות לרגליים, כמו ב-100. מי שהייתי לי מעולה, להחזיק את זה על 3, 2, 1, ורק עכשיו במשיך להוציא אוויר לפרוף ברכיים על החזה. תודה. Only some listen. And again, inhale, stretch, ידיים ורגליים, להחזיק את זה על 3, ידיים לאוזניים. 2, 1, הידיים בלבד, באות לסיבוב לרגליים ישרות, הרגליים עדיין ישרות. Hold it for 3, 2, 1, so we're just adding stops on the way, כי we're progressing, ולחבק, חזרה, עוד 3. לקחת אוויר ליישר ידיים ורגליים, ידיים ב-opposition, hold it here, 3, inhale, 2, 1, exhale, right, רגליים ישרות, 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 exhale, keep exhaling, hug it in, last 2, לכל אלה שלא מקשיבות לי, לקחת אוויר ליישר ידיים ורגליים, hold it for 3, 2, 1, just the arms circle, 3, 2, 1, תודה רבה, exhale it in, last one, make it beautiful, inhale, stretch, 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 exhale, circle, stretch, forward, forward, find your lift, ladies, and pull it in for single straight leg, pull, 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 pull. We don't rest at this level, we move, pull, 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 or as my teacher likes to say, we rest in the grave, pull, pull. Grab your ankle, תראי התיישרת, pull, pull, אם עלי זה lift, דקל, הצילו, up, up, סליחה שאני מביכה, זה פשוט נראה מטריף, up, up, תחת כבד בנות, זה נראה אש, רגליים ארוכות, reach away, reach away, תראו שעכשיו לא צריך לעלות ולרדת, the chest can stay lifted, השריט החזה גבוה, just the legs change, and change, now legs stay up, let's rest up here, שתי ידיים מאחורי הירכיים, להדביק את הירכיים, להדביק את העקבים, להרים את החזה גבוה, מרפקים הצידה,
3 first sets, hands behind your thighs. תאריכו רגליים קדימה על 3. תחת יציב, 2. 1, bend the elbows, legs straight up. Again, reach forward, 3. 2. 1, and reach up. בלי flex, בלי point. It's an abdominal series. One more, reach. reach, מבט לפופיק, עורף ארוך. And up, now stay. ידיים באות, יד ליד מאחורי העורף. מרפקים עדיין הצידה, just 3 more heels together, שיר עלה, and מהתחת להאריך רגליים על 3, 2, 1, up 1, מרפקים הצידה כולם, and again, for 3, for 2, for 1, and up 1, last one, ladies, 1, 2, מבט לפופיקנוש, don't close those eyes, we need them for focus, and stay lifted, ladies, criss-cross, לימין, על 3, אין הרבה, 2, נפתח את המרפקים גבוה, כף על כף, הם לא שם לקישוט, use your hands, up, לצד שני, שלבי אצבעות. שלבי אצבעות. So I can pull you up and twist and up after those barrels and up. לפתוח את המרפקים. למצוא את הטוויסט. There you go. And up. It's about the twist and the lift. Up. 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 אחרון לשמאל, ladies. Bring it your best. Your best. Your best. Now roll up center ולהתיישב up. Spine stretch forward. התחממתם. Which is good. לנשום. 3 חזרות בלבד. לשבת זקופות. קחו אוויר להרים את הגב למעלה. exhale dive. יכולה להשתמש ברצפה אפילו, שים את הרגליים יותר נמוך. פלקס ברגליים כולם, תשתמשו בידיים, תרימו את הגב התחתון. כשנגמר אוויר להוציא, קחו אוויר לישיבה זקופה, עולות up, up, up. עוד פעמיים בלבד. inhale, lift up. להישען אחורה את המרוש, exhale, exhale, exhale. כשנגמר אוויר להוציא, וואי, איזה הבדל. קחו אוויר למעלה, למעלה. למעלה, yes, you here, good. ועוד אחד, יפה. Inhale up and exhale. And you know this is going into your open leg rocker. So בפעם הבאה, you inhale, יש ישיבה זקופה. תמשיכו להתגלגל כמו שעשינו בקשת מקודם, עם הגב התחתון בלבד. To the angle where you can catch your ankles. אז לא כל כך נמוך ליבי, לא כל כך נמוך. לזווית שמהבטן התחתונה, you catch your ankles and stay up. החזיקו balance. lift up your chest. צריך להיות לנו מנח של extension גבוה מורם של בית החזה. lift up, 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 and then round your spine. גב עגול, סנטר לחזה, מתגלגלות לאחור. And up balance. Hold your balance and extend your spine for 3. להרים את החזה ליבי. 2. 1, and round your spine to roll. להתגלגל and up. Hold your balance. Every repetition should be balanced for 3. 2, טוב דקל. And 2 more times only. מתגלגל, גב עגול. Balance with a flat back. Lift up, find your extension in your upper chest. Last one, flexion to roll. Extension for balance, סליחה ממש. And hold your balance, stay. סגרו את הרגליים, תאריכו ידיים, תמצאו טיזר ראשון לשיעור. And with control, roll down into the mat, חוליה, חוליה. For your corkscrew, הרגליים נשארות למעלה בתקרה. רגליים ארוכות, בואו נעשה tailbone off only. אז עם הידיים על המזרן בצמוד לגוף, רגליים כיחידה אחת ליד עקבים, מביאות רק את עצם הזנב למעלה, בלבד, קצת להבין איפה הגב שלכם נמצא, ועוברות דרך אותו שעון שעשינו עם אנה על הקשת. end center, חזרה למרכז השעון. צד שני, לשעה 12. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, tailbone only. and down, עוד אחד לכל כיוון. רגליים שעות נויקי, stretch, stretch. The stretch happens, מרגישה לך הכל חייב לקרות, וכל אלה שאוהבות לקפוץ ישר ל-roll over, לפני שהכתפיים נפתחו, אתן קופצות בראש. You're gonna close your chest before you open your low back, וחבל. אחרון חביב שזה יהיה מאוזן, וכשזה יהיה מאוזן תשאירו את הרגליים בתקרה. שלחו ידיים לתקרה, we're preparing for teasers for today. So when you're ready, teaser up, and open your arms, your legs, wide to the side, out for saw. רגליים נוחתות על המזרן בשביל הסוע, ידיים כבר לצדדים, ממש תקראו את הידיים אחורה ולצדדים, שהשכמות יתחברו למטה על הגב. ויחד, טוויסט לימין, לנסר לפנים, תעמיקו על 3, תחת שמאל במזרן, בנות 2. 1, להתגלגל דרך הטוויסט, מרכז חזרה לצד שני, טוויסט, and reach, go all the way, אף לברך. תחת ימין נשאר מקורקע, מהממת. לעלות דרך הטוויסט, יד מבט אחורה. להרים את הגב גבוה, טוב, נוי, חזרה למרכז. And again, twist. And reach. זרת מנסרת זרת, האף רוצה לברך. לעלות אפ למעלה, דרך הטוויסט, מרכז, רק עוד אחד, and every time go for a deeper twist. Twist.
go deeper, עוד להעמיק את הטוויסט, so you don't pulse, אין פה פולסים, יש פה לנסר לעלות דרך טוויסט, ואז דרך צד ימין מסתובבות על הבטן for your swans. חממנו קצת, כן? וואו. מטורף לראות אותך. בא לי בערך צ'פחות על זה. אז הכפות ידיים על המזרן. מזכירה לכם שיכול להיות שבספר זה כתוב קצת לא מדויק. כל אחת שמה את כפות הידיים איפה שהיא צריכה, שהיא תוכל לחבוק את קו האמצע, ולמקם את השכמות למטה על הגב. Find your diapers, put the house for the mouse underneath, אז הבטן אסופה, הידיים רק ליבוש מתחת לצדים, מרפקים חובקים אמצע. הידיים יכולות להיות מתחת לאוזניים, מתחת לצוואר, או מתחת לכתפיים, wherever you need. And you're going into your neck roll. אוספות את הבטן כדי לדחוף את המזרן עם הידיים, עם הירכיים הקדמיות, and lift your stomach to open up your chest. כשהידיים מתיישרות, and your arms should be straight now, ידיים ישרות, חובקות אמצע, ותרים את הגב תחתון את המרוש, yes, מבט קדימה, מעל הדידי. כתפיים הדידו שלה למטה, there you go, תודה. Now you just take for the neck roll. מבט לימין. נותנות לו ראש ליפול למטה, דרך ליצור ברצפה, don't drop your low back, דרך צד שמאל, חזרה למרכז. צד שני, שמאל, this will be the last one, כי אנחנו נעשה readjustment לידיים לכולכן, הרבה מכן לא במקום הנכון, מבט קדימה, and bend your elbows, come back down, כל מי שמרגישה שזה נכנס על הגב התחתון, זה information, שהידיים שלכם לא ממוקמות נכון, אולי הן צריכות להתקרב אליכן יותר, אולי הן צריכות להתרחק יותר לכיוון האוזניים, they need to be where you can push the mat and don't dump into your low back. אז דקה הייתי לוקחת לך את הידיים שנייה לפני שתולה יותר קדימה, יותר לאוזניים. רק שאתה הבדל, so now you can take your shoulder blades down. כשאתם למעלה, גם תמר יכולת לקחת את הידיים יותר קדימה. נכון? עכשיו את פחות בגב, עוד קצת יותר קדימה עם הידיים. תקחי את הידיים עוד יותר קדימה. תרים את הירכיים. That's work. And do one more set. הפעם תתחילו מבט שמאלה. דרך הרצפה, סיבוב למטה, דרך הרצפה, תרימי את הכל, תהיה אקטיבית. ואז דרך צד ימין, רק לאזן את זה. And I'm going to give you a little dive prep before I see you next week. אתם נשארות עם המבט קדימה. And for the dive prep, שלחות ידיים קדימה, מתנדנדות, ותופסות על כפות הידיים. So you dive and you catch, כמו שירה. מי שלא מכירה, you can look at שירה and catch. כמו תמרי, מהמם, dive and catch. And dive and catch, אנחנו נעבור על זה ביום שישי שבוע הבא. ותלמדו את ה-swan dive prep. אם צריך תנוחת מתיחה קצרצרה, do so. ומיד לנחות חזרה בנות על העמות והמרפקים for your single leg kick. מישהי פה ממהרת, רק שאני בעניינים? קול. Because it is a minute to 3, אנחנו כנראה נחרוג ב10 דקות כרגלי. אז על העמות והמרפקים, רגליים ארוכות, חזה פתוח. קחי את הידיים סילבוש טיפה יותר קדימה. קדימה, שיהיו לפני הכתפיים. אגרופים חזקים, בטן אסופה, don't let your belly touch the mat. ועם הרגליים כל כך ארוכות, go for your single leg kick, you go kick. kick, להאריך אחורה, and kick. kick, להאריך ליבי מבט קדימה, תזכרו שזה לא kick לשחרר ואז עוד kick. זה kick, להחזיק, להעמיק את kick, and then stretch back. Sorry to march, but that's what I want to see. kick, deep in the kick, רגל אחורה. kick, עוד kick, and back. Sorry, אנוש. Any knee problems I need to know of? kick. deeper, לא לשחרר אותו. So אתם עושות קיק עוצרות, בדיוק אני דוש, עוד קיק ואז לשחרר. קיק לעצור, עוד קיק, בדיוק, that's how you go deeper. שזה לא קיק, זה היה הרוס לכם את הברכיים. לעומת הקיק, עוד יותר קיק, that's going to get you stronger. For the double leg kick, שימו את הלחי של צד ימין על המזרן. הידיים יבואו בין השכמות מאחורי הגב, כמה שיותר גבוה, מרפקים כמה שיותר כבדים. חברו את העקבים כולן שהרגליים יהיו כיחידה אחת. And with your legs together, תאריכו אותם, תאספו את הבטן, באותו דבר. 3 הבעיטות בנות, זה לא קיק, שחרור, קיק, שחרור, קיק. היום אני רוצה קיק, להעמיק את הקיק, והכי להעמיק את הקיק לפני, כמו שמושכים רוגטקה, למשוך כדי שאפשר יהיה להאריך קדימה. So you're gonna go ביחד, קיק, להאריך רגליים, נהיה איתך בפעם הבאה, and stretch, open the chest. And again, go to the left cheek, you're gonna go 1, go 2, go 3, and up. Stretch, nice, בדיוק, open the lift. לכי ימין, תחליפו בין הידיים. And go kick 1, kick 2, kick 3, it always goes deeper. Stretch, legs, stretch, arms, open the chest, רגליים צמודות הדידוש, האחרון לשמאל. And go 1, deeper 2, deeper 3, טוב דקל, reach, לפתוח, רגליים מתוחות אחורה.
הידיים מתחת, now stay, I'm going to give you a little add-on. תפתחו את הידיים פה בנות לצידי הגוף, צמוד לגוף. לצידי הגוף זה צמוד לגוף. תשמרו את המבט קדימה. תפתחו את הידיים ל-T. הידיים מ-T תפתחות קדימה עד לאוזניים. There's that dive again, ידיים לאוזניים. Bring them to your ears. Back to the T. Back to the sides of your body. Back to the T. Back to the ears. One more time, back to the T. Bring them all the way back, lift the chest. תרימי, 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 and rest down. Little child's pose. תנוחת מתיחה קצרצרה, אבל תראו איך אפשר להוסיף דברים קטנים כדי לייצר עוד קצת אתגר. תנוחת מתיחה חמודות. אמרתי וכולם נשארו מתות. אצלנו הייתן מאוד חמודות. I'm going to introduce you to your neck pulls. So, מתגלגלות לישיבה, ומסתובבות עם הפנים לקדמת המזרן. ב-introduction to the neck pull, רגליים כפופות על המזרן, מקבילות וברוחב האגן. כמו שלמדתם לפני הרול-אפ את ה-half roll back. So it's kind of the same prep. כשם התרגיל the neck pull, רגליים מקבילות וברוחב אגן. הידיים האצבעות של כפות ידיים שלובות ובבסיס הגולגולת. It's called a neck pull, not a head pull. This would be a head pull. I want a neck pull. אז הידיים בבסיס, לא אני, Joe wants a neck pull, and they go underneath and behind the neck. אז תשתמשו בידיים ותשתמשו בנשימה, כי זה כן תרגיל נשימה. לוקחות אוויר להרים את הגב גבוה, תראו איך אתם יכולים למשוך לעצמכם את החוליות, הרגליים מגבילות וברוחב הגן, ובאיזה מרחק שאתן צריכות, שתוכלו לדרוך את כל הכף רגל במזרן. בהוצאת האוויר אתן צוללות פנימה, ראש נכנס בין הברכיים, ואתן מעגלות את הגב in without opening up your knees. תראו איך זה מרים את החוליות כמו בקשת, כשנגמר האוויר להוציא, חוזרות רק לישיבה זקופה, עולות up, up, up. אז אני אוהבת לעשות את זה הרבה פעמים כנגד קיר. That if I had a wall behind me, אין לי לאן ללכת עדיין אחורה, אני רק הולכת קדימה, lift up, inhale, מבט קדימה. ב-exhale, הידיים מושכות בצוואר כדי לעגל את הגב. אתם רואים את ה-spine stretch forward, איך זה בדיוק פותח את כל החוליות, וזה מפנה מקום לצלעות להיכנס פנימה. ו-inhale up, עוד אחד כזה, inhale לישיבה זקופה. גם אנו שאלתי לכי אחורה, את רואה מה אני עושה עם סילביה? בדיוק, you want to peel off a wall, כולכן זוכרות את הקיר מהיסודות. So it's really doing that wall exercise, right? עכשיו, בפעם הבאה שאתם למעלה, we're going to take the next step. Inhale, lift up. תמשכו את הגב למעלה, now that you know what a flat back is. הראש נשאר כנגד הקיר, וכמו בספיין corrector, like we had a little barrel behind us, רק מגלגלות את הגב התחתון. הראש לא זז, תוציאו אוויר, גב תחתון. גב תחתון, רק גב תחתון, בבת נשאר קדימה, don't drop your head. להפך, it's a neck pull, pull your neck to roll your low back. Roll, איזה מהמם זה? Hold it for 3, 2, 1, and inhale לישיבה זקופה, doing that 2 more times. רק לצמצם טיפה רגליים הדידוש. אוקיי, אנחנו נחזק את זה עם הצחה. אני אחזיק אותך, שבו עוד פעמיים בנות. ולהוציא אוויר, רק לגלגל את הגב התחתון, הגב העליון לא זז. תמשכי את הראש שלך למעלה. תמשכי את הצלעות למעלה, גב תחתון, מבט נשאר קדימה, פוקוס בנו שישאר על אותה נקודה, and roll up, last one. עכשיו, בגלל ששבוע הבא כולכן גם תרוסו את ה-neck pull, I want you all to feel it. אז אחרי 3 תישארו זקופות, מצאו מחדש את הרצועה של המזרן, and connect to your strap. אז אחרי כמה שיעורים שאתם עושים את מה שעשיתם עכשיו, רק אז אני בעצם אתחיל להציג למתאמן שלי את ה-neck pull המלא, זה אומר לקרוע את הרצועה על הצדדים, ולשכב על הצד, על הגב. חמור קופץ בראש, אנחנו מעט נהיה על הצד. So, ידיים עדיין שלובות מאחורי הראש. משהו קטן, סוד קטן לכל מי שבמכשירים המשולבים, זה התרגיל היחיד שהייתי צריכה לפרק למענו את הרצועות, כי ההנחיה של ג'ו בספר שלו ב-Return to Life, הוא אומר, רגליים ב-parallel and wide as your hips. הם צריכים להיות ברוחב האגן הרחב, שבגלל הכותפות, ואת יכולה טיפה להתקרב למטה, שזה מה שאומר לקרוא את הכותפות לצדדים. הכותפות קצת יפריעו לכם. So when we do it in class, כשאני עושה את זה בשיעורי קבוצה, אני לרוב אפרק את הכותפות, אבל אני חוסכת לכן עכשיו, כי אנחנו כבר קצת עוברות את הזמנים. אז שירה שהיא בלי, יכולה להרגיש איך זה מרגיש בלי, but we will feel it next week, אנחנו נעשה גם בלי. It's a breathing exercise. זה פותח את האגן. לגמרי. So the breath is, בלקיחת אוויר, הידיים מרימות את הראש בלבד. תשאירו את הכתפיים על המזרן, ותדחפו את הראש אחורה לתוך הידיים כשהמבט לכיוון ה-pubic bone, המבט לכיוון הבטן, העורף נמתח כולו, hence a neck pull, ותוציאו אוויר, תחזירו את הראש למזרן. גם את זה אנחנו מתחילים רק 3 חזרות, so 2 more. Inhale, lift your head up.
כל מי שלא מצליחה עדיין לפתוח את הצלעות האחוריות, איזו דרך נהדרת למשוך את הראש עוד. את הראש תדחפי לתוך הידיים, מרגישים מה זה עושה לך פה? איזה zip-up sauce, there you go, and pull it back down. עוד אחד כזה, קחו אוויר, וכמה אורך זה עושה בחוליות. אני מתה מה שקורה לך פה עכשיו, מרגישה? תפתחי את המרפקים סילביה, מהמם. And let's go to the full thing. עכשיו אנחנו מבינים שזה neck pull, וזה לא סתם לזרוק את עצמנו למעלה. So the breath is, לקחת אוויר הראש בלבד עולה, כתפיים למטה. תשתמשו בהוצאת אוויר כדי לאט, בשליטה, לקלף חוליה, שהשכמות למטה על הגב. Use your strap. לקלף חוליה, מרפקים פתוחים. נכון, go חוליה עד שהראש צולל ראש בין הרגליים. Go into your thighs. לכן צריך לפתוח את הרגליים, ואתם תרגישו את השבוע הבא גם בלי הכתפות. לקחת אוויר בנות לישיבה סקופה. Now keep lifting your spine up. כל מי שהייתי קיר בשבילה להרים, שאין יותר אוויר לקחת באקסליישן, לגלגל זנב בין הישבנים ולפרוס חוליה לאחור, כמו שעשינו בפרפ. בהכנה שפרסתם גב תחתון. ועכשיו אפשר להגיע לגב אמצעי, ובסוף גם נגיע לגב העליון, והראש. תעשו את זה רק פעם אחת, כי עשינו מלא פרפים. לקחת אוויר הראש עולה, כתפיים למטה. תוציאו אוויר ולקלף. חוליה ולקלף חוליה אומר להוריד כתפיים. להעמיק את הבטן לתוך הצעות, go wide elbows, תרים אתם הצעות מרפקים, וחוליה, קלפי, תמשכי את הרצועה, yes מאמא, הרגשת ההבדל? אוי, לא, כי זה מהמם. וכשהגב נפתח כולו, קחו אוויר לישיבה סקופה, and כשאין יותר אוויר לקחת, תוציאו אוויר לשכב על הגב. תיפגשו בשכיבה על הגב. תרגיל נוסף שאני הולכת להכיר לכן היום, חלקכן אולי כבר מכירות, is your jackknife. אז עם הידיים מצידי הגוף, ודאבל לג סלייד, תביאו את שתי הברכיים אל החזה, ותשתחררו מהרצועה. מיישרות כולן רגליים ארוכות לתקרה, הן צמודות ביחד ובפוינט. ברמת יסודות של התרגיל, זוכרים שתמיד אמרנו שגם this is intermediate too, אבל כשפוגשים תרגיל חדש we go back to 50-50, ואנחנו לומדים אותו בדרך הכי בסיסית שלו. So legs are up, at the ceiling, ואתן מתחילות שהידיים על המזרן כמו עוגן, להעריך את הרגליים קדימה ל-60 מעלות בלבד. Hold from here. כולם יודעים גם מה זה jackknife? תחזיקו פה, זה עבודה. זה סכין קפיצית של העולר. So you're going to jackknife, שולחות הרגליים ל-45 מעלות מעבר לראש, להחזיק את זה על 3, 2, 1, ואז up למעלה לתקרה, לעלות לנר. up לתקרה, סילבוש up, להסתכל על הבעונות, and hold it here for 3, חברי עקבים שיר עלה. 2, 1, נשאר למעלה לעשות פלקס חזק. Joe used to call this the angle, בו העקבים נשארים בדיוק מעל העיניים, as you spread your back down. חוליה, העקבים נשארים מעל העיניים. סורי שאני לא מושכת בשביל הצידה, אני פשוט לא שתכן. הרגליים חוזרות ל-60 מעלות בפוינט. ג'אק נייף, לשלוח את הרגליים ל-45 מעלות, זה לא מקביל לרצפה. Good girl, זה 45 מעלות מהרצפה. טיפה יותר גבוה, תמרי, בול. Hold it for another 3, 2, 1, then jack knife. up, לתקרה, up. זה ממש קפיצה למעלה, קפיצה, up, אנוש, up. פלקס ברגליים, ולחזור חוליה, ידיים חזקות לי מילה. Last one, we'll just do 3. עושים רק 3. מהממות, point to the 45. Roll jackknife to the 45, hold the 45 for 3, 45, 2, 1, then jackknife לתקרה, up, hold here. Up, don't fall, you got it, girl. Flex ברגליים. Hold your angle, ידיים על המזרן שיר עלה, and go upper back, middle back, and enough. קחו 3 שניות, כולם על הצד, פנים למראה, בנות על הצדדים, תהיו פנים אלינו בכיף. For your sidekick series. כולן בסדר? It's a long time שלא עושים, כאילו, ומי שזה חדש לה, אתם תראו, זה ממש, כמו כל דבר, זו מיומנות נרכשת, גם פתאום להיות בעמידת כתפיים, we're not used to being in shoulder bridges. So, תרגנות על הצד רגע, יד ישרה רק כדי למצוא קו אחד ישר, תהיו ממש על הקצה של המזרן, מושלחת אותו בכתף, סליחה ממוש, תביאו את שתי הברכיים על החזה, שתיתנו את הזווית של הרגליים, שהעקבים ליד הישבנים, ואז תיישרו את שתי הרגליים לא. למה אנחנו מכופפות ברכיים לישבנים, עקבים לישבנים? כדי למצוא את הזווית. And then stretch your legs at the angle. רק ליישר ברכיים, לא להרחיק את הרגליים ממך, זה הזווית. זוכרים שבמזרן המקורי, we have the moon boxes right for that. עכשיו, פלקס בשתי הרגליים, עם היד התחתונה, תחליקו אותה, תעשו side bend as you lift your bottom side off the mat, אז את לא במקום ממש. כי כל הגוף בקצה האחורי של המזרן. קצה האחורי של המזרן. כולן בסדר? just check, הידיים, המרפק שלך בקצה הקדמי, את לא במקום.
כל הגוף, תשרי את היד רגע, שנייה, אני מסדרת את הדידוש. שימי את האוזן, כופי ברכיים אליך זה, שתהי בזוויות הנכונות. זוכרים שאמרנו ש-set-up זה החלק הכי חשוב. לכן אני קרצייה על כולכם. והסטאפ הזה, אני בכוונה מתעקשת איתו, כי יש לכם אותו עכשיו גם מוקלט, שיהיה לכם את זה. So you set up correctly. חוץ משזה, יש לכם את זה גם בספר. Then slide your upper body. לפני כן כמובן נשארנו את הרגליים, because we go from the bottom up, כמו ברפורמר. Top leg is going to go up, אני רגע עוברת, תודה מתוקה שלי. יד העליונה יכולה להיות על המזרן. מי שרוצה אתגר בשלב הזה, because we're going into intermediate 2, יוכל לשים את שתי ידיים מאחורי העורף. Like neck pull, נכון? אז זה לא יד מתחת לאוזן, זה שתי ידיים מאחורי העורף. או יד אחת מאחורי העורף, but it's the same, like we hold our hands in corkscrew, in crisscross. Good. רגל עליונה בגובה האגן, קחי את המרפק טיפה אחורה. There you go, פה, רק לא ליפול. כשהרגל העליונה בגובה האגן, בכוונה לא מיישרת אותה? כן. אוקיי, סתם בדקתי. ושתי הרגליים בפלקס, אמרנו בנות רגל עליונה בגובה האגן. We're only going to do one variation for time today, and let's just do front and back. בפלקס הרגל באה קדימה, ובפוינטי באה אחורה. Good, and remember, אני האחרונה שמעניין אותי טווח תנועה. מעניין אותי יציבות, החזקה של אגן, אגן עליון מעל אגן תחתון ביציבות חזקה, הרגל התחתונה בפלקס מצוין, ולשמור על ה-house for the mouse, שהמותן התחתונה שאצלכם בנפו זה צד ימין, גם אני רואה שאת על צד ימין, וצריך זה שמאל הדידוש. המותן התחתונה ממש מתנתקת מהמזרן, so this is what's working, this is what I care for. ועל כל זה אני רק מזכירה, כי על זמן we won't do it, we can do up and down, we can do circles, we can do bicycle, we can do a bunch of things here, אבל אחרי החזרה הבאה תתהפכו דרך הבטן, כדי להתארגן גם על הצד השני. אז הסטאפ קריטי, היד בקצה האחורי, הרגליים בקצה האחורי, אתן הולכות לכפוף את הברכיים, להביא הברכיים אל החזה, עקבים לישבנים, and when your heel is aligned with your sit bones, that's the angle you just stretch your knees. אז אם היינו מביאים גם את המונבוקס, אז הייתי יודעת איפה לשים אותם. עכשיו, תכופפו את המרפק התחתונה, and slide, it's a lift, you side bend up, כדי להרים את המותן התחתונה באוויר. היד העליונה יכולה להיות על המזרן, or in your neck pull. So we're going back to neck pull again. Flex בשתי הרגליים, lift your bottom leg up, and we did 8 front and back. swing, flex קדימה, ופוינט אחורה. מרגישה את ההבדל? שים את היד ממש מאחורי העורף. So there's no bending of the wrist. וזה כל כך הרבה עבודה על מותניים. עכשיו, when you think about it, אתם בשכיבה לצד, right? So this is preparing for all the side bend exercises. וכמו שאנחנו יודעים ברפורמה כבר מה-side sit-ups, כל הכפיפות צד באים מהמותניים. למה שלא גם זה יבוא משם? Good. 2 more. Heel down. בדיוק את זה. וזה בדיוק כמו going upside שעשינו ב-high chair. בדיוק. כשהיה לכם 8, מוזמנות להתהפך לשכב על הגב. נגיד, ועשינו סדרה שלמה, אבל כרגע זה מספיק. לא מאמינה שיש צורך לנער את הרגליים, כי לא עשינו איתם הרבה, אבל אם יש, you can always shake them up. Because guess what? It's teaser time. And we're going straight for teaser 1 by this point, כי אם אנחנו מתרגלים מזרן של intermediate 1, אנחנו לא צריכים את הפרפים יותר בשלב הזה. אני אומרת את זה בכוונה, שאם מישהי מרגישה שזה too much כרגע, and she wants to do preps, שתעשה אותם באופן עצמאי, אני מנחה לטיזר 1. מביאות ידיים ארוכות על המזרן, ברכיים באות ב-double leg slide, ברכיים אל החזה, ומיישרות אותן קדימה לזווית של 45 מעלות קדימה. אידיאלי, רגליים כיחידה אחת, להדק את העקבים כמה שאפשר, תנשמו לתוך זה. I like to use the exhale as you teaser up. הידיים מחליקות על המזרן קדימה עד שהן מתנתקות, ועולות להיות בשני קווים מקבילים עם הרגליים, holding up there for 3, for 2, איזה מהממות, אימא'לה. 1, and roll down. מהממת, כל כך שמחה שאת מקשיבה לגוף, כי אמרת שכואב לך היום גם. עוד פעמיים בלבד, אין הרבה. אם אפשר הרגליים שעות ישרות, אני מזכירה, teaser up. holding it there, ויסתה 200 טיזרים, ימת בסדר, את משוחררת. for 3, for 2, unbelievable. 1, איזה הבדל, and down, אני מתה לרעידות האלה, את יודעת. last one, ladies, it's going to take you into your teaser 2. teaser up, hold your teaser, ידיים לאוזניים, זה רק הרגליים, down up 1, down up 2, down up 3, keep them up, hold your teaser up, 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 ומפה מתהפכות לשכב על הבטן, פנים אליי, בשביל הסווימינג. Okay, so these are the teasers we do at level intermediate 2. על הבטן בנות, swimming is going to be the third and last exercise, תכירו למזרן, שבוע הבא. ידיים ארוכות קדימה, רגליים ארוכות אחורה, ונועי מרגישה שיש לה פס מזה, כי היא כבר עשתה את זה היום על הקשת, אבל we will do it as well.
ואנחנו טכנית מכירים את זה, לא, בדרך כלל נכיר את זה גם קודם במזרן, במקום שלא ניפול ממנו על הבטן או על הראש. שלב ראשון, סטטית, שהמצח על המזרן, תרימו את יד ימין, תרימו את רגל שמאל. תמתחו את הידיים ואת הרגליים, את היד ואת הרגל כל כך רחוק אחת מהשנייה, כאילו מישהו מושך אתכם החוצה, וחזרה למזרן. צד שני, יד שמאל ורגל ימין. אז ממש עוד החוצה לייצר אורך, אותו דבר עם הרגל. And back down, אז פחות הליפט, יותר האורך. שוב, יד ימין ורגל שמאל, תרימו את הבטן בין כולן פנימה ולמעלה, and back down, עוד אחד כזה. יד שמאל, רגל ימין, reach out, גם הרגל, אותו דבר. בדיוק, טוסיק על המזרן, and back down. בסט הבא, before you go swimming, תשתמשו באמות של הידיים, ללחוץ לתוך המזרן, להרים את הבית חזה, להרים את המבט. הכתפיים מחליקות אחורה לגב, סילביה, פליז תהיי איתי בקצב שלי, because you have no idea what I'm going to say. ללחוץ לתוך המזרן ולפתוח את הבית חזה בנות, המבט עולה, המבט מתארך, הבטן אסופה, and melt back down. כפות הידיים הדידוש על הרצפה. אם היינו על מזרן על הרצפה, they stay on the mat, they just slide. עוד פעמיים את זה. להעריך את הרגליים החוצה, לאסוף את הבטן, הם עדיין על המזרן. We're just polishing, this is your pull straps ברפורמר. עוד למשוך את הידיים, עוד למשוך אותם אלייך, עוד להרים את הבטן למעלה. ולחזור בחזרה. האחרון כזה, you're gonna slide, stomach up, בית חזה עולה, and hold. רק יד ימין עולה מהמזרן. אם הקופסה נופלת, היא נופלת, רגליים אקטיביות על המזרן. עוד לא אמרתי כלום על הרגליים, אמרתי יד ימין עולה. ויד ימין חוזרת. יד שמאל עולה. מרגישות שאתם צריכות לזוז מצד לצד? We're not ready yet, so you need to center and down. אז לכן we're just doing arms in the beginning. רק יד ימין. הגוף נשאר ממורכז. And back down. You did it today, you're good. עוד אחד, פין קפה עד שיעור של הרצפה. פין קפה עד פועל למטה. Push me to lift. And down. And reach all the way back down. השלב הבא יהיה, כן, מתישהו אני אוביל את זה לסווימינג. אבל מה שאני רואה שקורה זה מחריד, and I'm not going to take people there when it looks like, אני בורחת מהכרישים. No, I don't want that. Okay, we first learn to work in from our center. וכשאני יודעת להרים את הכל בצורה מוזנת, בלי לעוף מצד לצד, that's when I progress the exercise. קחו תנוחת מתיחה קצרה, אך אקטיבית, because you're going to take your seals. אז אחרי שמתחתם את הגב בתנוחת מתיחה קצרה, גלגלות לישיבה חוליה, יושבות עם הפנים קדימה. שימו לב שאתן יושבות על המזרן, לא על הרפורמר, facing here, אני סתם סדרת כדי שאני אצא מפה גם מתישהו היום. And זוכרות את הסיל, we learned it in intermediate 1, כף אל כף. ברכיים בצדדים, הידיים בתנוחת תפילה מול עצם החזה, נכנסות פנימה דרך הרגליים, לתפוס מתחת לקרסוליים, מבפנים בדיוק, ולהרים כפות הרגליים, כף אל כף, ליבי ממש כף אל כף. sole of the foot, הסטיקיז אחד אל השני, והביג סטיקיז, בול. להכניס את הראש פנימה, שכשאתם כאן, המרפקים לוחצים החוצה. הברכיים לוחצות פנימה, אני אוהבת לחשוב כאילו, הברכיים הם כמו השרבולים של התיק, של הנרתיק, שאני רוצה להלביש על הגב. And then you're gonna rock back, balance על הכתפיים, if you can clap. 1, 2, 3, balance back על הישבנים, להישאר, להחזיק and balance to clap. 1, 2, 3, rock back, זירו את הנורים, עלו לי עלייך. את בסדר ממוש? That's why we do not use momentum. מומנטום יעיף אותי, וזה פחד אלוהים, אני לא פחד על הצבא. טיפה גם קדימה, קחו את 3 חזרות, ויותר מזה. אם הייתם על מזרנים ורק לשיר אני אתן את האישור לכך, אפשר מעשי להתגלגל לעמידה. You guys are on a high mat. ליבי עשית את זה מהמם, כן. אבל זה בדיוק המקום שהייתה לי מתאמנת שנפלה על הראש ושברה את הכף יד. אז המזרנים האלה על רפורמה והם יכולים לזוז, כאילו, אז היא עפה אחורה, היא בשביל משקל ונפלה. So you roll up to standing if you can, if not, you just, כל הכבוד לשיר עליה. קחו כולן צעד אחד, שמאלה שלכן, את יכולה לשיר על המזרן, and we end with push-ups. So you can stand here, תעמדו פנים עליי, עדיף לא על אלה, גם הגובה, לא כיף לי, וגם לשים את היד במזרן הזה, זה לא כזה כיף. I would also recommend on the mat, על הרצפה. פנים אליי, אז זהו, לקחתי אתם שמאלה בשביל איך שלא תהיי דחוסה שם ליד המראה, תהיו עם הרגליים בפילאטיס וי, כמו שהתחלנו. קחו את הידיים למעלה לתקרה, lift up, ובלי לעצור את המשקל אחורה, תשאירו את התחת מעל העקבים, do your roll down. תביאו את הידיים על הרצפה, כמה שאתן יכולות, ונסו ב4 צעדים, להחליק את הידיים קדימה, לבוא לפלנק פוזישן. הידיים מתחת לכתפיים,
הכפות רגליים, הכריות מתחת לעקבים, חזה פתוח קדימה, and give me 5 push-ups. push-up 1. מרפקים צמוד לגוף, נועי, כי אני אוהבת שאתם בין המכשירים, because you need to hug your elbows, סנטר קדימה, סילבוש. גם תמרי, תסתכלי על עדי. מבט קדימה, גם אנה, תסתכלי מעל עדי. And then after 5, pike up, תחת לתקרה, find a pike, and הידיים צועדות אחורה אל הרגליים. walk back 1, 2, 3, 4, you're going to roll up לעמידה, we're going to do it one more time. מה? לא הבנתי? זה החור? זה החור שדיברתי עליו, תמר על החור. איזה חור? איזה... עכשיו אי אפשר לפספס אותו, איזה מעצבן. אז אני בזמנו מילאתי אותו עם רובה, אני צריכה להביא איזה שיפוצניק שימלא לי אותו.